בסיומו של הערב הזה תוכלו לשאת בגאווה את התואר BA בפרסום ותקשורת שיווקית, אליו מצורפת בעסקת חבילה ההכרה המפורשת ביכולתכם הגבוהות. אני יודעת, לא קלה הייתה הדרך, ודווקא משום כך גדל הסיפוק בתחושת ההישג. היה מאוד כיף, מאוד נחמד, 3 שנים מענות, הרבה מאוד חברים לחיים, וממליץ בחום על התואר. התואר הזה נתן לי המון האמת, ואני משתמשת בכל הכלים שלמדתי. בסך הכל פרסום ותקשורת שיווקית זה כלי בידי הכלכלה, בידי חברות יצרניות, מטרתו לקדם תחרות, ותחרות בסופו של דבר עושה טוב לאנשים. פרסום זה לא להיות תקציבאי, ולא להיות קופירייטר, ולא להיות פלנר, זה להיות פרסומאי. ולהיות פרסומאי זה בעצם לרצות לשנות את העולם. הנשיא רובי ריבלין היה בטקס הקקטוס בשבוע שעבר. הסיבה שהוא היה שם, כי הוא מבין שלפרסומאים יש כוח עצום בידיים לקבוע מה קורה. זה כבר משמש אותי, אני כבר בעבודה השנייה שלי אחרי התואר. מרצים מהשורה הראשונה, תואר פרקטי, מלמד. שנה ראשונה, בקורס ניהול הפרסום אצל מיכל, סטודנט שאל אותה שאלה. מיכל, איזו דרך עברת עד שהגעת להיות דוקטור בתקשורת? מיכל חייכה וענתה. מעולם לא הייתי התלמידה המצטיינת בכיתה. אך יחד עם זאת, היו לי 3 דברים שהראו כי הדרך חשובה יותר מהתוצאה. והם התמדה, רצון וחלום. זה מאוד מאוד מרגש לפגוש פה את הבוגרים שלנו ולראות את כולם משולבים או בעבודות, בתפקידים מובילים או בתארים שניים או גם וגם. אבל אתם יודעים שאתם כבר ממשיכים הלאה והמטרות הבאות לפניכם, ולפעמים הדרך מתארכת ומתפתלת, ורגע כזה, כמו שאתם עומדים לחוות עוד מעט, בעיניי, הוא אחד מאותם נקודות זמן אליו אנו שואפים ומייחלים בכל פעם שאנו מנסים לפלס את דרכנו לטיפוס המאתגר במהלך הקריירה. לפיכך, בוגרים יקרים שלי, אני מציעה לכם, תנצרו את הרגע הזה בזיכרונכם, תרגישו אותו, תזכרו אותו ותעשו בו שימוש בהמשך דרככם בכל פעם שהדרך תהיה קשה ומפותלת באתגרים הבאים שתעמידו לעצמכם, עבורכם ועבור בני ביתכם. מתוקף הסמכות אשר ניתנה לי על ידי המועצה האקדמית העליונה, הריני להכריז עליכם כבוגרי התואר הראשון בפרסום ותקשורת שיווקית, מחזור ג'.